השבוע שהיה. והנה עוד דבר שקרה השבוע, בתי הספר התיכוניים סיימו את שנת הלימודים ויצאו לחופשת הקיץ, ואיך זה קשור להרגלי התזונה של הנערים והנערות, מתברר שמאוד. עינת לברי, הדיאטנית הקלינית שלנו, שלום לך. ברכה. אז מה בעצם משתבש שם? הכל כמעט. כל הנוכחות של המבוגרים האחראים בעצם נעלמת מהחצי הראשון של היום של הילדים. כן. אצל אלה שבקייטנות זה נגמר אחרי שהקייטנה מסתיימת. ומה שקורה בעצם שהילדים רוב היום, רוב שעות היום נמצאים לבד, ההורים נמצאים בעבודה, ויש אפקט מתגלגל, בעצם זה מאוד כן. משפיע על התזונה של הילדים שלנו. כמה מפעל ההזנה של בתי הספר חסר, משפיע או ש... אני חושבת שמה שיותר חסר זה המסגרת, זאת אומרת הסדר יום, השגרה. כן. ובקיץ כל השגרה, גם היום מתהפך להם, כן. מי שיש לו ילדים, יודע, הם קמים נורא מאוחר. שזה נטייה ככה למשוך. וכל היום מתחיל ונמשך לתוך הלילה, כן. יש לזה משמעויות מבחינה גופנית, דרך אגב, לא רק מבחינת תזונה, אלא גם חוסר שעות שינה משפיעות על נטייה להשמנה יותר, כן. על עוד כל מיני רכיבים. יפה, אז בואי ננצל כן. את הזמן שלנו להחזיר להורים את השליטה בסדר היום של הילדים. כן. מה עושים? קודם כל, צריך לדעת שאין פרוקוס פוקוס, זאת אומרת, את הדברים האלה של חינוך לילדים לתזונה בריאה צריך להתחיל לא רק בקיץ, אלא... לא, אתם חייבים להפסיק עם זה, הדיאטנים, שאין פרוקוס פוקוס, זה נורא קשה לנו. נכון, אבל מה שאפשר לעשות זה באמת, אני אתן כמה טיפים באמת פשוטים. קודם כל, הורים הם אלה שמחליטים מה נכנס הביתה. כדאי לעשות קניות מושכלות, זאת אומרת, גם אם הילדים דורשים, איך ההורי אומר לי, אבל הילד דורש, אז הוא ידרוש, אז מה? אז אנחנו נחליט, אנחנו כהורים מחליטים מה נכנס הביתה ומה לא נכנס הביתה, כי זה לא פחות חשוב. ומה שלא ייכנס הביתה, סביר לא שלא ייכנס נכון, אל הפה שלהם. בדיוק, כן. לצמצם כמויות חטיפים, לצמצם כמויות בטח מיצים ומשקאות קלים, להוציא מהבית, לאפשר לדים לקנות או מי ברז, זה בסדר גמור, יש כאלה שיותר מתקנים. מה לגבי ארוחות? ארוחות הצהריים גם הולכת פה איזשהו לאיבוד. נכון, כי לצערי בהרבה משפחות הילדים חממים לעצמם איזשהו מזון מהיר, כן. שניצל תירס, נקניקיות, זה ממש אוכל מאוד בעייתי ומסוכן. עדיף במקרה הזה, אם ההורים לא נמצאים בבית, להכין את ארוחת ערב ביחד, המבושלת. כן. בערב, לאכול אותה ביחד עם הילדים, ואז כן, יש לנו יותר שליטה על הארוחה העיקרית, המיין... פוד בעצם שעדי של הילדים. כן, יפה. ובמהלך היום באמת לאפשר לילדים לאכול פירות, ירקות, כריכים בריאים, הם גם אוהבים להכין בעצמם. עוד טיפ שלי זה להכין גינת ירק קטנה, לערב את הילדים בהכנת מזון, לשתף. כן. זה עושה יפה. פלאים. אז הנה, עשית לנו קצת סדר. נזכור, יש לנו חודשיים, אפילו פחות חמישה נכון. ימים בקיץ הזה. תודה רבה לך, עינת לברי. תודה.